הוא היה אומר, זכיר למצוות, חביב אדם שנברא בצלם, מזה הוא היה אומר, רבי עקיבא, שנאמר כי בצלם אלוקים עשה את האדם. מה העניין הזה של רבי עקיבא ללמד אותנו שחביב אדם שנברא בצלם? כידוע שהמפרשים אומרים שהוא היה אומר פירושו של דבר שהיה אומר ועושה. כלומר שכל אחד מהתנאים שאמר לנו איזה הנהגת מוסר או הנהגה של חסידות בפרקי אבות, זה משהו שיצא מתוך ההנהגות של אותו תנא. אז מה עניין הממרה הזאתי של חביב אדם שנברא בצלם? כן, שמדובר כאן למעשה על האדם, כן, לא מדובר על ישראל. אחר כך המשנה אומרת שחביבים ישראל שנקראו בנים. אבל כל אדם באשר הוא אדם חביב, למה? שהוא נברא בצלם. מה העניין הזה קשור דווקא לרבי עקיבא? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן, ודאי. ודאי. ודאי, ודאי. כן, פשטות גם משמע לחבב כל אדם. כן? נכון, ודאי. נכון, ודאי, צריך לכבד כל אדם, נכון? אין בזה ש... איך? נכון, נכון, נכון. מה? זה משהו אחר. יש גויים שעושים רע, ולצערנו גם יש יהודים שעושים רע, אז זה עניין אחר. אז אם הוא רשע, אז באמת יש עניין לשנוע אנשים רשעים. אבל אם הוא צדיק, כן, או שהוא מקיים שבע מצוות בני נוח, אז ודאי, יש מי שגוי שמקיים שבע מצוות בני נוח, לפחות לחלק מהראשונים, הוא בן העולם הבא. כן, יש בזה מחלוקת אם צריך לקבל שבע מצוות בני נוח דווקא בבית דין של ישראל או לא, אבל ודאי, על כל פנים לכבד, ודאי שצריך לכבד גם גוי, אין בזה שום ספק. כן. יתרה מזו, הגמרא אומרת מסכת גיטין, מפרנסים עניי עקום עם עניי ישראל מפני השלום. כלומר, כשאתה נותן צדקה, אם היה מציאות כזאת היום, יש איזה פירוד בין הגויים לבין ישראל, אבל היו דורות על גבי דורות שהיו גרים בשכונה אחת ביחד, גם גויים וגם ישראל. בזמן הגמרא יש הלכות שלמות, פרק שלם בהלכות עירובין, בהלכות במסכת עירובין, שמדבר על יהודי שגר בחצר של גוי, איך צריך להתנהג, איך זה. היום זה דבר שהוא לא כל כך מצוי. איך? כן, נכון, בחוץ. נכון, נכון. בחוץ לארץ זה עדיין קיים, נכון, נכון. אבל כאן בארץ יש איזה מין... יש עדיין, גם בארץ יש פה ושם שכונות, וכאן בירושלים יש כמה שכונות שיש ערבים שגרים. אז אם הוא בא לבקש צדקה, אז הגמרא אומרת שכשם שאתה נותן לישראל צדקה, כך תיתן גם לגוי צדקה, למה? וזה מפני השלום. דהיינו, אם אתה תיתן רק לישראל ולא תיתן לגוי, אז יש עניין גם לשמור על יחסים טובים עם השכנים הגויים, זה ודאי, וזה כמו שאנחנו רואים כאן במשנה, שכל אדם באשר הוא אדם הוא חביב, למה? בגלל שהוא נברא בצלם. אבל כמו שפתחנו, העניין הזה הוא מיוחד דווקא לרבי עקיבא. למה? יש נקדים דברי הרמב״ם. הרמב״ם בספר מורה נבוכים שואל שאלה מאוד, מאוד מעניינת. נקדים שהרמב״ם ידוע שהוא לחם מלחמת חורמה בזמנו, היו אפילו מגדולי ישראל שחשבו שהקדוש ברוך הוא כביכול יש לו גוף ודמות הגוף. היו ממש מגדולי ישראל, בעיקר בארצות צרפת, שחשבו שהקדוש ברוך הוא, זה מה שנקרא הגשמה, הגשימו את הקדוש ברוך הוא, חשבו שהקדוש ברוך הוא כביכול הוא יש לו גוף ודמות הגוף. והרמב״ם יש לו ספר שלם שנקרא מורה נבוכים, שבחלק הראשון של הספר הזה הוא מעריך מאוד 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 ממש בכל תוקף לשרש את הדעה הזאת שכביכול שהקדוש ברוך הוא
יש לו גוף ודמות הגוף. היום כל ילד, כל ילד, תשאל אותו, הקדוש ברוך הוא יש לו גוף, יגיד לך מה פתאום, חס וחלילה. אתה אפילו לא מבין איך היה צד לאיזה אדם בישראל לחשוב מחשבה כזאת. אבל זה, הדבר הזה הוא בזכות הרמב״ם. לא כל דבריו של הרמב״ם הלכות דעות התקבלו, אבל בדבר הזה אין אחד בישראל היום שלא יודע בבירור שהקדוש ברוך הוא חלילה אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. כן, יפה. אז בדיוק בפסוקים האלו, הרמב״ם מטפל ממש פרק אחרי פרק, והוא מרחיב ומסביר שהתורה דיברה בלשון בני אדם. דהיינו, הקדוש ברוך הוא, כשכתוב שהקדוש ברוך הוא חלילה כועס, או שהוא מדבר, או שהוא יושב, כן? כתוב יחזקאל ראה שהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רם ונישא. מה, וכי הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא? ודאי שלא. אלא זה משלים מסוימים של תיאורים של מצבים רוחניים בעולם. אבל לא ראה אותו, כן? כי לא יראני אדם בחי. מה הכוונה שמשה רבנו דיבר איתו פנים אל פנים? הכוונה שהנבואה שלו הייתה באספקלריה המאירה. דהיינו, הרמב״ם מסביר את זה בעריכות, גם את העניין הזה של הנבואה, ששאר הנביאים, כשהיו מתנבאים, הם היו רואים סוג של משלים לא כל כך ברורים, והם היו צריכים בשכלם לתרגם את המשל, מה הכוונה של המשל הזה? מה הקדוש ברוך הוא רצה להראות להם במשל הזה? משה רבנו אצלו לא היה ספקות. ישר כשהיה רואה את הנבואה מאת השם, היה מבין בדיוק מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. זה הרמב״ם מעריך בדברים האלו, אבל כל פנים... שמה? לא, לא. הפוך. יש גמרות שהפוך, שהפשטות שלהם משמע שהקדוש ברוך הוא יש לו גוף ודמות הגוף. בגמרא לא מוזכר במפורש שהקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. השאלה הזאת היא עדיין לא כל כך העסיקה את הרמב״ם שהיה צריך להעריך בזה, בגלל שזו שאלה שהתעוררה בדורו. אבל לפני כן היה פשוט. הרמב״ם שהוא מוכיח שהקדוש ברוך הוא אין לו גוף ודמות הגוף, אני חושב שהמקור הראשוני שהוא מוכיח את זה, זה מתרגום אונקלוס. כי אונקלוס בכל מקום שהתורה מדברת שכביכול הקדוש ברוך הוא יש לו גוף, אז הוא מסביר שזה לא כפשוטו, כן? שלא, שבוודאי הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ודמות הגוף. אבל בגמרות לא נזכר הדבר הזה, כן? ולכן היה טעות בעניין הזה, כן? ודאי שהראשונים האלו שטעו בדבר, הם לא נעלם מהם הגמרות, רק פשוט שבגמרות זה לא מפורש. הרמב״ם הוא הראשון שטרח לבאר את זה, הוא לא הראשון שחשב כך, ודאי. ודאי שכשניתנה התורה למשה בסיני, הוא ידע שהקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אבל במשך הדורות היה שיבוש בדעה הזאת, והרמב״ם היה צריך להאריך לבאר, להוציא מידי אלו שהשתמשו בדעה הזאת. אחד השאלות שהרמב״ם שאל, לפי שיטתו, אם אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, מה פירוש הפסוק, כי בצלם אלוקים עשה את האדם? כן? כתוב שהקדוש ברוך הוא עשה את האדם בצלמו, כן? מה זה בצלמו? משמעות הפשוטה בצורה של הגוף שלו, זה ההבנה הפשוטה. אבל אומר הרמב״ם, זה לא ייתכן הדבר הזה, כן? הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. כן, אבל מה המשל פה לקדוש ברוך הוא? הרי אתה יכול להגיד במשל שהקדוש ברוך הוא נגיד יושב, הכוונה שהוא עשה איזו פעולה מסוימת שזה משל לישיבה. אבל כשאתה אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם, כלומר שהוא ברא אותו בדמות שלו, אם הקדוש ברוך הוא אין לו דמות ואין לו דמות הגוף, אז מה שייך להגיד איזה צלם? אז מה הפירוש המילה האמיתי של הצלם? אז אומר הרמב״ם, מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם? הכוונה שהקדוש ברוך הוא נתן בו דעת כמו דעת אלוקים. כמו שהקדוש ברוך הוא יש בו דעת, כן? אמנם זה לא אותו סוג של דעת שיש לבני אדם ודאי, כן? זה לא הבדל רק כמותי שזה יש, הקדוש ברוך הוא יש לו דעת גדולה ואין לנו דעת קטנה. זה דעת מסוג אחר לגמרי. אבל
פירושו של דבר בצלם, שכמו שהקדוש ברוך הוא מבין ויודע, גם אנחנו יש לנו שכל להבין ולדעת. זה הפירוש שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלמו. ככה הרמב״ם מסביר. שואל הרמב״ם, אבל לפי זה שאלה גדולה. הוא שואל, אם כן, הרי כתוב שברגע שהאדם אכל מעץ הדעת, אז הוא התחיל לקבל דעת, ואז הוא התחיל לחטוא. מה משמע מפשטות הפסוקים? שלפני שהאדם אכל מעץ הדעת, לא היה לו שום דעת. כן? ככה שאלו את הרמב״ם, לפי שיטתו. זה השאלה ששאלו את הרמב״ם. כלומר, ההבנה הפשוטה של הפסוקים שלפני שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, הוא היה כמו בהמה שאין לה שכל. אחרי שהוא אכל מעץ הדעת, אז הוא קיבל שכל. אז איך אתה יכול לומר שהאדם מלכתחילה, הקדוש ברוך הוא ברא אותו בצלם, שהכוונה שהיה לו שכל להבחין בין טוב לרע? זה לא מסתדר. פשוט הפסוקים משמע שרק אחרי שהאדם אכל מעץ הדעת, רק אז הוא ידע להבחין בין טוב לרע. אומר הרמב״ם, וכאן אומר הרמב״ם יסוד מאוד גדול ונפלא, שמי שמפנים אותו זה יסוד מאוד גדול בחיים. אומר הרמב״ם, ודאי שהאדם הראשון היה לו שכל גם לפני שהוא אכל מעץ הדעת, כן? מה הראיה? שהקדוש ברוך הוא ציווה את האדם, אל תאכל מעץ הדעת. אם האדם לא היה לו שכל, מה שייך לצוות? אתה יכול לצוות בהמה, להגיד לה, אל תאכלי מפה, תאכלי מפה? אי אפשר. בשביל לצוות אדם לעשות פעולה מסוימת, צריך שיהיה לו שכל להבין את הזהרה הזאת. אז ממילא ודאי שהקדוש ברוך הוא הזהיר את האדם לא לאכול מעץ הדעת, ודאי שכבר היה לו שכל. אז מה ההבדל בין השכל שהיה לאדם הראשון לפני שהוא אכל מעץ הדעת, לשכל שהיה לאדם הראשון אחרי שהוא אכל מעץ הדעת? אומר הרמב״ם דבר נפלא. אומר, לפני שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, היה לו שכל להבחין רק בין אמת לשקר. אחרי שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, היה לו עוד הבחנה. היה לו הבחנה בין רע לטוב. מה ההבדל בין אמת ושקר לרע וטוב? ההבדל הוא שלפעמים אדם יכול לעשות דבר שהוא רע, והוא חושב שהוא טוב, ובעצם הוא עושה דבר שהוא שקר. נכון שזה נראה לו טוב בעיניים, אבל זה דבר שהוא שקר. למשל, ניקח דוגמה פשוטה שהרמב״ם מדבר עליה במקום אחר באריכות. אדם נמשך למאכלים לא טובים, נכון? עכשיו אנחנו שותים את זה, אליבא דאמת זה מאכל לא טוב, נכון? אנחנו יודעים שיש בזה סוכר. אה? סוכר? זה לא טוב. זה לא טוב. אנחנו שותים, למה? כי אנחנו אוהבים, עושים גם דברים לא... זה לא עבירה. זה יכול להיות אפילו שזה עבירה. אם אדם מגזים בשתייה כזאת, ודאי שזה גם איסור. כן? ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אם אדם מרבה לאכול בדברים שהם לא בריאים, אז הוא הורס את הגוף שלו, ואז הוא מאבד מצווה. איך? אז הנה חינם. אם אדם יש לו אינדיקציה מרופא שהוא יודע בבירור שאצלו הסוכר לא מזיק, הנה חינם. למיטב ההבנה שלי, אין אדם שהסוכר לא מזיק לו. השאלה באיזה כמות. יש אנשים שצריכים להיזהר יותר, ויש אנשים שצריכים להיזהר פחות. אבל כל פנים, אנחנו הרבה דברים שאנחנו עושים בחיים, הם דברים שהם בעצם רעים. רק אנחנו רואים את זה כדבר טוב, כי הדבר נראה לנו טוב בעיניים, כן? העיניים שלנו מטעות אותנו. אנחנו חושבים שהדבר הזה הוא טוב. בעצם אנחנו עושים דבר שהוא שקר, הוא לא אמת, אבל רק בגלל שהוא נראה לנו טוב בעיניים, אז אנחנו עושים אותו. אז בעצם, אומר הרמב״ם, לפני שהאדם אכל מעץ הדעת, הוא היה לו רק מושגים אמיתיים, אמת או שקר. האם זה נכון אליבא דאמת לעשות את זה, או שזה לא נכון אליבא דאמת לעשות את זה? אחרי שאדם אכל מעץ הדעת, נהיה לו כבר מושג אחר. טוב ורע. כלומר, האם לי זה נראה טוב או לא נראה לי טוב? לא משהו, לא אכפת לי אם זה אמת או לא אמת. כן, למעשה הרבה, חלק גדול מהחיים שלנו, כן, כל אדם לפי מה שהוא אדם, חלק גדול מהחיים שלנו אנחנו עושים דברים שהם שקר מוחלט. אנחנו עושים את זה בגלל שזה נראה לנו טוב. אם אנחנו נעבוד כמו שצריך, אנחנו נדע להבחין. אז התורה עוזרת לנו בהרבה דברים להבחין בין טוב לרע. כן? התורה אומרת לנו,
אם נעשה עבירות מסוימות, זה לא טוב. אז אנחנו יודעים, זה כתוב, אנחנו לא עושים אותם. אבל הנה, הבאתי דוגמה של דבר שאנחנו מרבים להיכשל בו, אנחנו, שאנחנו עושים אותו, אך, לא רק בגלל שזה אמת. עכשיו, אם הייתי שואל, זה אמת לשתות משקה שיש בו סוכר, או זה לא, או שזה שקר? התשובה היא שזה שקר. למה? כי זה מזיק לבריאות. אז השכל הצרוף אומר, אל תשתה כזה דבר. אבל כשאני מסתכל במושגים של רע וטוב, אז אני כבר מתחיל להתבלבל. יש רע שנראה טוב, ויש טוב שנראה רע. כל המושגים מתחילים להתבלבל. זה נקרא תערובת של רע וטוב. כן, המקובלים מדברים הרבה על העניין הזה, שאנחנו מערבים בין רע לטוב. אנחנו לא יודעים את המושגים של רע וטוב, יותר קשה לנו להבחין בהם. כן? אבל זה שתי מושגים שונים לחלוטין. אוקיי, טוב, אתה אומר עוד פירוש בעניין הזה? לא שקר ורע. כן. בסדר, אני לא חושב שבהכרח שני הפירושים האלו סותרים אחד את השני, אבל... איך? שקר זה רע, זה לא טוב. ודאי. זה ששקר זה רע זה ודאי. אבל הוא לפעמים נראה לנו טוב, השקר הזה, כן? נראה. כל המושגים שחז"ל מרחיקים אותנו, כבוד, כסף, תאוות, כל זה, זה דברים שהם נראים לנו לפעמים טוב, כן? לפעמים אדם יכול לחשוב שהוא עושה דבר נפלא. אדם רודף לפעמים אחרי כסף, הוא חושב שזה טוב. מה, הוא בטוח שאם יהיה לו כסף, הוא יעשה רק דברים טובים, כן? אדם שממלא לוטו, כן, מה הוא חושב בראש שלו? הוא כבר יש לו סדר מסודר, נכון? כמה בתי כנסיות הוא יקים, כמה גמחים הוא יפתח, נכון? אדם משוכנע לחלוטין שהוא עושה טוב. אבל רוב אלו שזכו בלוטו, אתם יודעים, יש מחקרים, שרוב אלו שזכו בלוטו נהיו עניים יותר גדולים. למה? כי הם אף פעם לא ראו כסף, הם לא יודעים איך להתנהל עם כסף. פתאום נופל עליהם סכום גדול, הם בדמיון שלהם חושבים שהכסף לא נגמר. כי זה נראה באמת, איך אפשר לבזבז כמה מיליונים תוך כמה ימים? אבל ככה הם מתחילים לבזבז לבזבז, ואתם יודעים שמי שיש לו הרבה בחשבון, יש לו אפשרות גם לקחת הלוואות יותר גדולות. ככה זה עובד היום. למה? כי סומכים על הכסף שיש לך. ואז אתה לוקח הלוואות, הלוואות, הלוואות. עם 5 מיליון, אתה יכול לקחת הלוואות של 20 מיליון. ואז אתה, אם אתה לא מתנהל כמו שצריך, כשאתה נופל, אתה נופל לחוב של 20 מיליון. אז זה החשבון הפשוט. אז זה דבר שהוא נראה טוב מאוד. מה, יש משהו יותר טוב מכסף? עם כסף אפשר לעשות הכל, כן? המאירי כותב בתחילת מסכת קידושין. הוא אומר, כתוב, המשנה אומרת, האישה נקנית בכסף, שטר וביה. אומר המאירי, למה המשנה הקדימה כסף? כסף זה רק נלמד מלימודים שם בגמרא, זה לא ממש מפורש בתורה. אז למה המשנה הקדימה את הכסף? אומר המאירי, כי הכסף הוא ראש המדברים בכל מקום. כן? כן, הכסף ודאי, אפשר לעשות דברים טובים. אבל כמה אנשים זכו שיש להם הרבה כסף והם עשו איתו דברים טובים, כן? יש הרב שטיינמן היה אומר, אנשים עשירים גדולים שמחזיקי תורה ועושים הרבה חסדים עם הכסף שלהם, הם בטוחים שיבואו לשמיים, יפתחו להם שערים בלי סוף שם. אבל אומר הרב שטיינמן, אני אראו לו הוכחה פשוטה, אתה אפילו חומש לא נתת מהכסף שלך. הרי אם אתה עשיר גדול, ככל שיש לך כסף יותר, המעשר שלך הוא גדול יותר. כמה עשיר עם כל התרומות, הוא בנה בית חולים. אבל הבית חולים הזה ביחס לכסף שלו, זה כמו בשבילנו לתרום 5 שקל בקופה של הבית הכנסת. כן, אז זה הכל לפי מה שהוא אדם. כן, בסדר. כל אחד כפי עניינו. יש יותר ויש פחות, אבל על כל פנים, המושגים של רע וטוב הם לא מושגים מוחלטים. המושגים שהם על פי רוב נקבעים לפי הראייה של הבן אדם. אמת ושקר זה מושגים מוחלטים. יש דבר שהוא אמיתי שצריך לעשות אותו, ויש דבר שהוא שקר. אבל בטוב ורע זה הסתכלות של האדם, וכאן האדם נופל בהרבה חטאים בגלל ההסתכלות הזאת של טוב ורע. לפי זה אפשר להסביר דבר נפלא. אחרי שהאדם הראשון חטא, מה התורה כתוב שהקדוש ברוך הוא קילל אותו בזיעת אפיך תאכל לחם וכולי וכולי, קילל אותו כמה קללות. פשטות הפסוקים, מה זה נראה? שזה עונש לאדם הראשון, נכון?
אדם חטא, הוא קיבל עונש בזעת אפיך, תאכל לחם. אבל לפי דברי הרמב״ם אפשר להסביר שזה לא עונש, אלא זה בגלל ההסתכלות שלך, כן? הרי אדם, שהוא הולך ועובד קשה, ובסוף היום מגיע עם פרנסה לבית, יש דבר שיותר צריך לשמוח מזה? אז זה הדבר הכי נפלא שיש. כמה אנשים בדיכאון בגלל שאין להם עבודה. אז איזה יופי. אדם יש לו שדה, אדם יש לו חיטים לקצור, אדם יש לו בהמות לחרוש, אדם יש לו אפשרות לעבוד, לצאת, לפרנס. זה דבר שהוא צריך להיות משמח מאוד. מה פתאום? אז איך זה נהיה הכללה? בזעת אפיך תאכל לחם. התשובה היא שהכללה הזאת האדם מביא על עצמו. למה? כי ההסתכלות שלו היא מוזרה. הוא חושב שמה שטוב לו זה רע, ומה שרע זה טוב. אז כל ההסתכלות שלו, מה? אז בסופו של דבר, אדם בגלל ההסתכלות שלו הוא מעניש את עצמו. כן? בגלל שאדם לא מסתכל על דברים בצורה נכונה, במושגים אמיתיים, של שכל טהור, של אמת ושקר, אז הוא מעניש את עצמו. זה ככה אפשר לפרש. לא בהכרח שזה היה פירוש לפי דעת הרמב״ם, אבל אפשר לפרש כך לפי דברי הרמב״ם. על כל פנים, בזה אנחנו נגיע למשנה שלנו. רבי עקיבא אומר, חביב אדם שנברא בצלם. כלומר, אתה יודע איזה אדם הוא חביב? האדם הזה שהוא נברא בצלם. האדם הזה שהוא השיל מעל עצמו את המושגים של טוב ורע, והמדד היחיד שהוא מודד איתו זה מדד של אמת ושקר. איפה ראינו שרבי עקיבא נבחן בעניין הזה? יש סיפור ידוע, הגמרא בסוף מסכת מכות מספרת, שרבי עקיבא וחבריו הלכו להר הצופים, וראו את בית המקדש, ראו את הר הבית שמם, ושועלים הולכים בתוך בית המקדש, בתוך רחבת הר הבית, וחבריו של רבי עקיבא התחילו לבכות, ורבי עקיבא התחיל לחייך. מה, אתה לא בוכה? בית המקדש נחרב. אמר להם, אם בית המקדש נחרב, סימן שהנבואות מתקיימות, כן? כי כך התנבא הנביא, שאם לא נעבוד את השם כמו שצריך, יחרב בית המקדש. אז ממילא גם בסופו של דבר, הנבואות הטובות גם התקיימו. אז רבי עקיבא, המושג כשהוא הסתכל על חורבן בית המקדש, הוא לא הסתכל על זה במושג של טוב ורע של עיני בשר ודם. עיני בשר ודם, כשאתה רואה אסון כזה נורא, אתה מיד פורץ בבכי. כן, איך אפשר לעמוד מול כזה דבר ולהישאר אדיש? אבל רבי עקיבא לא כך. רבי עקיבא, הוא התעלה לדרגת שכל כל כך גבוה, שהוא כבר לא השתמש במושגים של טוב ורע. הוא השתמש אך ורק במושגים של האדם שנברא בצלם, שזה מושגים של אמת ושקר. לכן רבי עקיבא משבח את האדם שהוא נברא בצלם, שהוא מתנהג על פי ההנהגה שהקדוש ברוך הוא נתן לו להתנהג במושגים של אמת ושקר. טוב, נגיד איזה משהו קטן בהלכה. כן. לא כתוב עמל? איך? לא כתוב? כן, כן. כן, בסדר, מצוין. רק עמל זה בסדר גמור. יש אנשים שמשלמים סכום כסף מאוד גדול בשביל ללכת למכון כושר ולעבוד שם ולהזיע. אתה שמעת על זה? מה השיגעון הזה, אה? הולכים לעבוד קשה? לא. העמל הוא דבר טוב. זה מה שאני אומר. העמל זה דבר טוב. אם האדם היה לו הסתכלות נכונה על החיים, אז הוא היה צריך להיות מאושר שיש לו הזדמנות לעמול, כן? אנחנו יודעים אנשים שהם תקועים עכשיו בלי עבודה, כן? איזה הרס זה מביא להם? חורבן לבית, חורבן, אני מדבר על אנשים שהם בכוחם לעבוד. איזה חורבן זה מביא להם לבית? איזה דיכאון זה יכול להכניס אותם? למה? הפוך. תיישב בשקט, הכל טוב, הכל מסודר. אני לא מדבר על אנשים שכרגע אין להם מה לאכול. אני מדבר על אנשים שיש להם פרנסה. אבל אין לו את ההזדמנות הזאת לצאת לעבוד. אין משהו שיחייב אותו להיות בן אדם נורמלי. אז זה ההסתכלות של בן אדם. אדם, זה ככה זה טבע של בני אדם. כשהם עובדים קשה הם מתלוננים. כשהם נחים הם מתלוננים. נכון? תמיד לא טוב. אבל אם אדם מגביר את השכל שלו על הרגשות הטבעיים, ומבין את המהות האמיתית של כל דבר ודבר שהוא עושה, הוא נהיה אדם מאושר עלי אדמות. למה? כי הוא מבין את האמת ואת השקר. הוא לא מסתכל על מושגים של טוב ורע. טוב, זה בעניין פרקי אבות. נאמר משהו בהלכה. יש שאלה שדנו בה אחרונים, אדם שבספירת העומר באחד הימים נמצא במצב שהוא לא יודע איזה יום היום לעומר. כן, הוא מסופק.
הוא הגיע ל... הציור שהאחרונים מביאים זה אדם שנמצא במדבר. כן. אבל זה לאו דווקא, לפעמים זה יכול לקרות, מתי זה יכול לקרות השאלה הזאת? שאדם עכשיו נזכר דקה לפני השקיעה. כן. אני לא מדבר, הרב עובדיה דעתו שגם בשקיעה אפשר לברך. אבל לצורך העניין, אני אומר דוגמה, כן, בזמן של השקיעה דהיינו בזמן של 13.5 דקות ראשונות. כן, דעת הרב עובדיה שגם אז בדיעבד אם אדם בירך ב-13.5 דקות הראשונות, בירך את היום הקודם, זה עדיין תופס לו והוא יכול להמשיך לספור בברכה. אבל לצורך העניין, אדם נזכר דקה לפני הסוף הזמן שהוא יכול לברך. הוא נמצא עכשיו באמצע איזה טיול. אין לו טלפון, יש לו טלפון כשר, הוא לא יכול לפתוח לראות את ספירת העומר. יש היום בפלאפונים מקשרים ספירת העומר? יש, בלוחות כן יש, לא יודע. בכל מקרה, כן, בכל מקרה, אין לו גישה עכשיו לבן אדם, עד שהוא יתקשר, עד שהוא ישיג איזה מישהו, או שהוא בלי טלפון, לא משנה, זה יכול לקרות את הדבר הזה, הוא לא יודע איזה יום היום, אבל הוא יודע שזה או היום ה-26 לעומר, או היום ה-25. מה הוא יעשה? האם הוא יכול להגיד את שני הימים והוא יצא ידי חובה, או שנגיד שלא? אם אתה לא יודע את היום, איזה מין ספירה זאת? אתה צריך להגיד ספירה שהיא ודאית, לא ספירה שהיא מספק. אז באמת יש הרבה אחרונים שאומרים שאדם מספק לא יכול לספור. איך? כן, אנחנו עכשיו מדברים על אדם ששכח בלילה, שכח בשחרית, שכח במנחה, נזכר דקה לפני השקיעה. זהו, עוד דקה עובר הזמן. שילך לישון. אז באמת הרבה אחרונים אומרים שמספק אדם לא יכול לברך. למה מספק אדם לא יכול לברך? מסברה. כי ספק זה לא נקרא ידיעה. ואם אתה לא יודע איזה יום היום, אז מה התועלת שעכשיו אתה סתם זורק מספרים? העניין של ספירת העומר זה שאתה יודע שהיום זה יום כך וכך. אם אתה לא יודע את היום, אז עכשיו, אם עכשיו אדם יגיד כל יום, הוא יגיד את כל המספרים של העומר. הוא יצא את החובה? אין, לכאורה אין בזה היגיון. אז כך באמת אומרים כמה אחרונים שאדם לא יוצא ידי חובה. אבל הביאו לזה ראיה, האחרונים מביאים ראיה הפך מזה, שכן יוצא ידי חובה, מדברי הרזה. הרזה אחד מרבותינו הראשונים, רבי זרחיה הלוי, והוא אומר כך, הוא שואל, מדוע בחוץ לארץ סופרים רק יום אחד? הרי לכאורה, מתי מתחילים לספור ספירת העומר? בחג הפסח, נכון? בצאת החג. אנחנו מתחילים לספור ספירת העומר. עכשיו, בחוץ לארץ, כשיוצא החג הראשון, מה עושים? מתחילים חג שני, נכון? יש יום טוב שני של גלויות. אז הוא אומר, עכשיו אתה נמצא בצאת החג הראשון, אז אתה יכול לברך. היום, יום אחד לעומר. אבל למחרת, במוצא את החג השני, מה אתה צריך לברך? מספק לכאורה, הרי אם יש לך ספק מתי בדיוק החג, מתי אתה צריך להתחיל לספור? בצאת החג. אז אתה צריך כל יום, מהיום השני, כל יום לספור מספק שתי ימים. היום, יום, נגיד, ביום השני של העומר, היום יום שני לעומר, היום יום אחד לעומר. כן. אבל ביום טוב עצמו אתה לא הולך לפי ארץ ישראל. אתה עושה שני ימים טובים. למה אתה עושה שני ימים טובים? כי אתה מסופק איזה יום נכון לעשות את חג הפסח. הולכים בדרך כלל אחרי ארץ ישראל, אבל בעניין הספציפי הזה ודאי שלא. כי הם עושים שני ימים טובים. ודאי, הוא שואל. לא, אתה שואל מה עושים? ודאי שגם בחוץ לארץ, כן, אם מחר תטוס לחוץ לארץ, תעשה כמו בארץ ישראל. סופרים רק יום אחד, לא סופרים שני ימים. אבל הרזה שואל, הוא שואל שאלה. הוא שואל, כמו שאתה עושה יום טוב של פסח, אתה עושה מספק שני ימים, כי אתה לא יודע איזה יום הנכון לעשות את חג הפסח, אז מספק גם כל יום תספור שני ספירות. הרי ספירת העומר זכה לנו בין שני חגים, בין מוצאי חג של, הראשון של חג הפסח, עד חג השבועות. אז איך? למה לא יצא ידי חובה? מה, הוא לא יכול להגיד היום, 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 היום,
אתה אומר זה לא מסתדר עם האחרונים שאמרו זה לא נכון, אבל זה, בדיוק אנחנו רוצים להוכיח הפוך מהרזה. הרזה קודם כל שואל את השאלה הזאת בהנחה שזה אפשרי. כלומר, מעצם השאלה של הרזה, אנחנו רואים שאפשרי לספור שתי ימים, מספק. אה? מכבוד האחרונים. כן. בסדר, אתה מסווה, זה מותר. מותר לאדם לחשוב לא כמו הראשונים. להלכה עושים כמו הראשונים, כן? אבל לחשוב אפשר לחשוב לא כמו הראשונים. למה זה לחשוב פעמיים? שנייה, שנייה רגע. למה זה לחשוב פעמיים? בחוץ? אחד שהייתה עכשיו בחמש דברים, הוא נושא את כמו אז הספירה שלו נושא את כמו השם ושקרה, גם אם זה יותר משבוע את המילה, אבל השם אבל אני שואל, אנחנו הסברנו שהשאלה היא על חוץ לארץ. בחוץ לארץ... אני עכשיו נמצא בחוץ לארץ. גם אם הוא גר שם, אז הוא מתחיל לספור שיש צדק כוכבים. למה הוא רוצה לספור פעמיים? אז רק שנייה רגע. בוא ניכנס בדמיוננו לתושב חו"ל, בסדר? עכשיו אנחנו נמצאים... כן. ביום טוב הראשון הוא לא יכול לספור מספק, כי זה או אחד או אפס, נכון? במוצאי יום טוב הראשון הוא לא יכול לספור מספק שתי ספירות, הוא יכול לספור רק אחד, נכון? כי או אחד או כלום, נכון? כי יכול להיות שזה בכלל יום חול, מוצאי יום חול, נכון? אז ביום הראשון ודאי שהוא לא יכול לספור רק אחד, אבל במוצאי יום טוב השני הוא צריך לכאורה לספור שתי ספירות מספק. למה? כי אם היום טוב הנכון זה היום טוב השני, אז מתי מתחילים לספור ספירת העומר? במוצאי יום טוב השני. ואז במוצאי יום טוב השני הוא צריך לספור. היום יום אחד לעומר, היום יום שני לעומר. כי מספק, זה יכול להיות שזה יום ראשון, יכול להיות שזה יום שני. זה שאלת הרזה. אומר הרזה, למה לא תקנו את הדבר הזה? בגלל שאם אנחנו נתחיל לספור ספירת העומר, ונעשה כל יום מספק, כשנגיע בסופו של דבר לחג השבועות, אנחנו בחג הראשון נספור מספק שני ימים, ובחג השני נספור רק יום אחד, נכון? ואז, מספק רק יום אחד, ואז אנשים יגידו, רגע, למה אתמול ספרנו שניים, וביום השני אחד? בגלל שהיום השני הוא יותר ודאי מהיום הראשון. ואז יתחילו לעשות חשבון, יבואו לזלזל ביום טוב שני. אז ממילא, כשיבואו לזלזל ביום טוב שני, אז אנחנו עושים, מעדיפים, חכמים העדיפו לעשות תקנה, שספירת העומר תהיה אך ורק יום אחד, לא שני ימים. כן, בפרט אם אנחנו סוברים שספירת העומר דרבנן, אז זה הרבה יותר קל. אבל אפילו אם נאמר שספירת העומר דאורייתא, אז מאחר שכל העניין הזה, לחשוש לשני ימים מספק, זה רק מדרבנן, זה לא מהתורה, אז לכן חכמים לעניין ספירת העומר, כדי שלא יבואו לזלזל ביום טוב של חג השבועות, אז תקנו לספור רק יום אחד כל יום וגמרנו. זה דברי הרזה. אבל מהשאלה של הרזה מה אנחנו רואים? שבאופן עקרוני אפשר לספור שני ימים ואין בזה שום בעיה. אז אומרים האחרונים, הנה, אתה יכול לספור שני ימים ותצא ידי חובת מספק. איך? לא, אנחנו מדברים רק על יום אחד. אנחנו עכשיו חוזרים לשאלה שלנו. אנחנו דיברנו על אדם שרק יום אחד באמצע ספירת העומר הוא מסופק. איזה יום היום? כל הימים הוא היה בסדר, היה לו לוח, הוא ידע איזה יום. יום אחד באמצע ימי הספירה, הוא לא זוכר. היום יום כזה או יום כזה. היום 26 או היום 25. כן. היום טוב, יש לנו ספק ודאי. למה זה ספק ודאי? זה היום, שתי ימים טובים. זה בטוח, שתי ימים. כן. אבל מה שאני כן, באדם שמסופק, הוא מספק איפה בדעה, ולא בדבר בדעה. יפה מאוד, יפה מאוד. וזה באמת שאלה שאני מאוד התפלאתי. באחרונים לא באמת, לא מובא את הסברה הזאת, אבל אני באמת חושב, כמו שאתה אומר, שיש חילוק מאוד גדול בין שתי העניינים האלו. כלומר, ספירה שחכמים תקנו, כן, יש לשון בגמרא במסכת ראש השנה, שחכמים עשו את הספק כוודאי. כלומר, כשעכשיו חכמים תקנו לי לעשות יום טוב שני מספק, אנחנו לא דנים את זה כספק, לעניינים מסוימים, כן? לעניינים מסוימים אנחנו דנים את זה כספק. לעניינים מסוימים, כלומר, היה כוח ביד חכמים להחליט האם לעשות את הדברים האלו לעניינים מסוימים כוודאי,
ולעניינים מסוימים להחשיב את זה כספק. זה כוח שניתן ביד חכמים לקבוע את ההלכות האלו. אבל אחרי שחכמים קובעים לי שהיום זה שני ימים מספק, זה לא הכוונה שאני לא יודע איזה יום היום. אני יודע, הרי גם אם אני ידע, יהיה לי ודאות, גם אם עכשיו אני אהיה בחוץ לארץ ואני בעל רוח הקודש, אני יודע איזה יום היום בארץ ישראל, איזה יום אמיתי. עדיין אני מחויב לעשות מה שחכמים ציוו שני ימים מספק. למה? כי חכמים קבעו את זה כתקנה לכלל ישראל, לעשות שני ימים מספק. אבל אני יכול להחשיב כל יום בצורה ודאית, אפילו שזה לכאורה זה שתי דברים שסותרים. לא, זה לא סותר. חכמים יש להם כוח להגיד, תספור שני ימים, שני ימים האלו יש להם דין של ודאי, אין לזה דין של ספק. זה, הגמרא מתבטאת כמה פעמים, שחכמים השוו את הספק לוודאי. אז אם כן, בתקנת חכמים אנחנו יכולים להבין שמספק, בגלל שאני מצווה לעשות את תקנת חכמים, אז אפילו אם אני אומר שני ימים זה לא משנה, כי אני עושה כך על פי תקנת חכמים. אני לא עושה את זה בגלל שלי יש ספק אישי בעניין. אבל במקרה שאנחנו מדברים, זה ספק שאני באופן אישי מסתפק בדבר. אם אני באופן אישי מסתפק בדבר, אז מה בכלל יכול להיות שבאמת הסברה נכונה? כשאני מסופק ואני אומר שתי ימים מספק, זה לא נחשב בכלל ספירה. אז באמת, אני מסכים עם הטענה שלך, וזו באמת שאלה. שאלה על הרבה אחרונים שמביאים ראייה מהרזה. גם הרב עובדיה מביא את הראייה הזאת מהרזה, הוא מביא את זה בשם האחרונים. והוא, הרב עובדיה להלכה, פוסק שבאמת, מכוח דברי הרזה, הרב עובדיה פוסק שאפשר לספור שני ימים. הקמה, הרב עובדיה אומר, כשאתה סופר שני ימים, תספור בלא ברכה. ולמה? כי הרי אתה מברך, אשר קידישנו במצוותיו וציוונו, עד ספירת העומר. עכשיו אתה אומר, היום 25 ליום לעומר. מיד אחר כך אתה אומר, היום 26 יום לעומר. הרי יכול להיות שהיום זה לא 25 יום לעומר, יכול להיות שהמספר השני שאתה אומר הוא הנכון, ואז יש לך הפסק בין הברכה למצווה. אז לכן במקרה כזה אומר הרב עובדיה, אתה לא יכול לברך מספק. כן. מחילה, מתי נגמר הזמן? מתי נגמר הזמן? באחד בדיוק. חזקים וברוכים. בסדר. אז כמו שסיימנו, רק העניין הזה שסיימנו, השעון כאן מכוון, כן, אחד עכשיו. אז רק נסיים את המסקנה. מה המסקנה שהרב עובדיה כותב? שיזכיר את שני הימים בלי ברכה, כן? למה? לא בגלל שאני מסופק אם ההלכה הזאת נכונה או לא. זה ההלכה שצריך להגיד שני ימים ואני יוצא ידי חובה. רק מה? בגלל שאני לא יודע איזה יום אמיתי ואני עלול להפסיק בין הברכה למצווה, לכן מספק אין לי ברירה, אני לא יכול לברך. לכן יגיד את שני הימים מספק, למחרת שהוא יברר מה היום הנכון, ימשיך לספור בברכה כרגיל. חזקים וברוכים. רבי חנן בן עקשיא.